שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בפעילות מסוג נוכחות תלמידים. בעזרת פעילות זו ניתן לעקוב אחר הנוכחות, להקריא נוכחות, לסמן מי נוכח, חסר, אחר, מי הכין שיעורי בית, מי לא. להלן הדגמה קצרה לפני שנתחיל בהגדרת הפעילות עצמה. אני מקליק על פעילות נוכחות שקיימת כבר בקורס. שימו לב, מיד אני מגיע לטבלה, טבלה אשר מכילה את המפגשים השונים, לפי תאריכים, זמנים, משך המפגש, האם קבוצה מסוימת של תלמידים משויכת למפגש הזה, או כל התלמידים מתוך המרחב, מתוך הקורס. כותרת, נושא, מי המורה שניהל את המפגש והמפגש עצמו. שימו לב, סמל ירוק מדגיש מפגשים שטרם נתבצע בהם רישום נוכחות. שלושת המפגשים הראשונים התקיימו והתבצע בהם רישום נוכחות. אני מקליק על הסמל הירוק. רשימת התלמידים מצד ימין, ניתן לסמן נוכח, איחר, מחלה, חסר, איחר, מחלה. יכתוב הערה כלשהי ואישור לסיום. כך מזינים נוכחות. ניתן לצפות במפגש נוכחות קודם. קליק על כותרת המפגש, ניתן לראות נוכח, מאחר, חור לשיעור באישור מזכירות, נוכח. מעבר למילוי הבסיסי ניתן להפיק דוחות. תוך נוכחות, איחור, מחלה וחסר מצטבר עבור כל תלמיד ותלמיד. כאשר כל תלמיד נכנס בעצמו לרכיב זה, הוא מקבל דוח אישי על הנוכחות שלו בקורס. ניתן לתת ציונים, ניקוד, עבור כל אחד מסוגי העמודות, ולצבור נקודות עבור נוכחות, עבור חיסורים. דוח מתקדם. כעת, לאחר שראינו את יכולות הרכיב, נעבור להגדרה של רכיב חדש. אני עובר לקורס שבו עדיין לא הוגדר רכיב נוכחות. עובר למצב הפעלת עריכה. ביחידת המבוא של הקורס אני מוסיף פעילות מסוג נוכחות תלמידים. ההגדרה הראשונית היא די פשוטה, ניתן רק להזין כותרת. ברירת המחדל נוכחות תלמידים מספקת. שימו לב, ניתן להוסיף רכיב אחד בלבד לקורס, והסרה של הרכיב לא תמחוק את הנתונים אשר הוזנו בקורס. הנתונים תמיד יהיו מצויים במסד הנתונים של המערכת. אפשר לתת ציון לרכיב הזה, אין צורך להתחשב בו. הגדרות כלליות, קבוצות, זמינות או לא של הרכיב, כיצד נתייחס אליו בהגדרות ציונים בלוח הציונים. אינני משנה דבר, שמור שינויים והציגו. זהו השלב הראשון, שלב ההגדרה, הוא הסתיים. כעת אני עובר לשלב השני, אני מקליק על מאפיינים, בודק שאלו הם העמודות, המאפיינים, אותם אני מעוניין לנטר, לבדוק.
נוכח, איחר, מאושר, שיעורי בית, חסר, אפשר להוסיף פה עמודה חדשה, תת, מטלה, שהניקוד שלה יהיו שתי נקודות, בהנחה שהסטודנט, תלמיד, הגישו את המטלה, אני מוסיף, אוספה שורה חדשה. לאחר שאוספנו את העמודות, אותם אנו מעוניינים לבדוק לנטר, ניתן להוסיף מורים. בנוסף למורים הללו, המערכת תשתמש במורים במרצים אשר רשומים בקורס. נושאים למפגשים. כמובן שאין צורך להזין את כל הנתונים האלו, אלה הן רק אפשרויות. בזמן יצירת המפגש, כותרת המפגש, חנה לבוחן, בזמן יצירת מפגשים יהיה ניתן להזין את הנתונים בצורה ידנית. אוקיי, אז לנו כותרות, נושאים, מורים. כעת אנחנו עוברים להוספה. הוספה זו הוספה של מפגשים. ברירת המחדל היא מפגש אחד בתאריך מסוים. משך המפגש, שעה ו-20 דקות. שימו לב, ניתן לבחור קבוצות או תלמידים מסוימים אשר השתתפו במפגש בצורה ממוקדת. כותרת מהכותרות שהזנתי קודם, זה יהיה מפגש הכנה לבוחן בנושא מדעים, המורה ותיק. כפי שציינתי, ניתן להזין את הנתונים בצורה ידנית ולא להתבסס על ברירות מחדל שקבעתי בעזרת החוצצים הללו. תיאור המפגש, מפגש הכנה לבוחן בשפה, הוספת מפגש. בשלב זה נוסף מפגש אחד בודד, ניתן לראות אותו בחוצץ המפגשים. שימו לב, זה המפגש. כעת הוא זמין, קליק על הירוק, על הסמל הירוק יאפשר לי להזין נוכחות. אני בוחר להוסיף עוד מספר מפגשים. הפעם אני מקליק על יצירת מספר מפגשים וקובע לי את תחום התאריכים מה-19 במרץ עד ה-19 במאי, בימי שני ורביעי, שישה מפגשים. מורה חרוץ והכנה לבוחן שבועי. אלה הם הנתונים, הוספת מפגשים, המשך. שימו לב, אני חוזר לחוצץ המפגשים. נוספו לי מפגשים. בתאריכים, כיוון שהגבלתי את עצמי בתאריכים, נוצרו לי פחות מפגשים ממה שהתכוונתי. אני חוזר להוספה, יצירת מספר מפגשים, עד יוני, שלישי וחמישי, מורה ותיק, ומוסיף שוב. כעת, כאשר אני לא מגביל את עצמי, נוספו לי קבוצה גדולה של מפגשים בהתאם לתאריכים שקבעתי. שימו לב, קליק על רישום נוכחות,
שתציג לי את טבלת המשתתפים ואת האפשרות להזין נוכחות בשדות. קליק על כותרת השדה, העמודה, תסמן את כולה. וכעת נסמן שנדב היה חסר וגם לילך הכרה ואישור. כך הזנתי נוכחות עבור מפגש מסוים. זו למעשה ההגדרה של רכיב נוכחות תלמידים. דבר אחרון לסיום, ניתן לייצא את הנתונים לגיליון אלקטרוני או למערכת חיצונית לשם מעקב. מעקב מתקדם, דוחות מתקדמים ועיבוד נוסף. לסיום אני חוזר לקורס עצמו ומחבר עריכה. בברכה ובהצלחה.